יותר מדי ברצינות, עכשיו לוקח את הכל בנונשלנט בעדינות, אף רחוק אל החלל ואז נוחת למציאות, אוכל את הכאפה שלי סובל ומשאיר 10% טיפ-טופ. אני לא קולט כמה דופקים אותי הלוך וחזור, צריך דחוף בדיקה אצל הפרוקטולוג שייתן איזה תרופה ואז יגיד שהכל טוב, תחזור לחלום בוי. אז הלכתי אל החוף ומסתבר שגם הים היום כמוני קצת נסוג, ואז אפשר פתאום לראות את הצדפים הכל ורוד, לראות את כל מה שיפה שם לאסוף ואז לחזור אליי. כבר מכיר את העולם, אם אסגור את הדלת זה ייכנס לי מהגג, בסוף אני לא מנצח, אני רק אגיד תודה כאילו הדרך עברה בי ולא אני עברתי בה. אני לא מעז, למה לא מעז? אני חולם על מטרות ולא עושה דבר כדי להגיע. אני כועס, למה אני כועס? הרי בבוקר קמתי אש אבל בזמן אמת אני לא מצליח. אני לא פועל, למה אני לא פועל? יש לי את כל הסט בסקיל, אני לא מקיים את מה שאני מבטיח. אני חושב, למה אני חושב? ועוד מכתיר כל מחשבה במינימום מגיע לגביע. וואו, רציתי למתוח קו בין כל הנקודות, שהכל יסתדר לפי הרשומות. ראיתי חצי קלט כשאת נסעת כחוק, תמיד פירשתי את האדום ירוק. שוב אכלתי כאפה, כן, זה הכל סוג של קרמה, כן. להפוך כל שטות לשיט, זה כמו לפחד ממחט. הכל עובד לי אחלה, אני סתם מורה אחרה, מסתפק בככה ככה, הלוואי אמצא לי נחת. סיימתי בקושי למצוא את החשק, ניתקתי ממך וממך את הקשר, מתחיל מחדש לסמן לי את הדרך. אז אל דברי אליי, אני עמוק עכשיו בזה שלא מעז. למה לא מעז? אני חולם על מטרות ולא עושה דבר כדי להגיע. אני כועס, למה אני כועס? הרי בבוקר קמתי אש אבל בזמן אמת אני לא מצליח. אני הורס, למה אני הורס? יש לי את כל הסט בסקיל, אני לא מקיים את מה שאני מבטיח. אני חושב, למה אני חושב? ועוד מכתיר כל מחשבה במינימום מגיע לגביע.